foto. Vedo come dire tutto qua. סי ישראלי, האם יהיה לנו פה הערב? מה אתם אומרים? הוא 57-45, נקבע ב-2021 של נסטיה גורבנקו. אנחנו רוצים סי. עשרים ושמונה, פסארדה. נסטיה בחמש, נסיד את הארבע. חמישים ושבע, חמישים ושבע, וואי וואי איזה מקצה, קרוב קרוב. לנשים אנחנו מתכבדים להנהגת המדליות, את חבר הכנסת סימון דוידסון, הרגע בנשמה, מאמן שחייה לשעבר יושב ראש איגוד השחייה. במקום השלישי תוצאה של שתי דקות, 0-2-74, ממכבי חיפה, מעיין לפקוביץ'. במקום השני, עם דקה, 0-1-57, מבני הרצליה, בבוקר היא ירדה את הדקה, רצינו יותר מהר, מרסי פעם הבאה, מרסי אנג'ירה. ובמקום הראשון, עם 57-57, מקריקי אביאלי, מאבק היחידה, אנסטסיה גורבנקו. יופי של תוצאות בנות, ברכות, ונעבור ישר לגמר א' לגברים, לאן נתנגדו.